גידול הבקר החל לפני 8,000 שנה במזרח התיכון. האב הקדמון, כמו הפרות המודרניות המבויתות, חי בעדרים גדולים וניזון מעשב, מה שהקל על הביות שלו. תהליך הביות גרם להעדפת פרטים עם מזג נוח שהקל על שליטת האדם בו. חשוב לזכור שפרות הן חיות רגועות מטבען. בגלל היותן חיות נטרפות, היו נתונות ללחץ אבולוציוני חזק בהסתרת כאב, שמרמז על חולשה בפני טורפים. הטורף יבחר לצוד לרוב את הפרט החלש בעדר, חיה חולה או עגל צעיר. כתוצאה מכך פרות לא מראות סימני כאב בולטים, אלא אם כן הן לא יכולות להסתיר את הכאב יותר. כאב הוא תחושה שקשה לאמוד, בבני אדם כמו בבעלי חיים אחרים, כיוון שאין מדד פיזיולוגי מדויק למדידתו. עם זאת, בבעלי חיים, שינויים התנהגותיים יכולים לשמש כאינדיקטורים לנוכחות כאב. כשפרה מרגישה כאב חמור ואינה יכולה עוד להסתיר את הכאב וחוסר הנוחות, נוכל לזהות מספר סימנים ברורים, כאשר הביטוי שונה מפרה אחת לאחרת, ויכול לכלול התנהגות אחת או יותר מההתנהגויות הבאות. כיוון שידוע שהסימנים שהוצגו קודם לכן מבוטאים בעת כאב חמור, חשוב והכרחי להיות ערניים לשינויי התנהגות פחות מובהקים שמעידים על כאב על מנת למנוע החמרה והימשכות הכאב לזמן ארוך. ישנה שיטה להערכת כאב שמתמקדת ב7 סימנים מוקדמים של כאב שלרוב נוטים להפחית מחשיבותם. כל סימן יכול להתבטא בכמה דרגות, ושילוב של כמה סימנים יחד יכול להעיד על רמת הכאב שהפרה חווה. כמובן שיש להתחשב בשונות בין הפרטים ולכן כדאי להתייחס לכמה שיותר סימנים. כשפרה חווה כאב היא נוטה להתייחס פחות לסביבתה. שימו לב לערנות ולסקרנות של פרות מסוימות לעומת אחרות. במצב נורמלי, הפרה מחזיקה את הראש בגובה הכתפיים. מנח ראש נמוך ביחס לקו הכתפיים יכול לתת אינדיקציה לתחושות כאב. אוזניים שמוטות או משוחות לאחור יכולות להעיד על כאב, בניגוד למצב תקין בו האוזניים זקופות קדימה וזזות בצורה אקטיבית. נוכל לזהות שינויים בכיווץ שרירי הפנים ובהבעות הפנים של הפרה כאשר היא חשה כאב, מהבעת פנים ניטרלית ואוזניים זקופות להבעת פנים לחוצה, ונשים לב גם לאוזניים המשוחות לאחור. פרה הסובלת מכאב תתעניין פחות באינטראקציות חברתיות סביבה, ולכן תנסה להימנע מהאדם הניגש אליה. ניתן לראות פרות נינוחות הניגשות למצלמה בסקרנות, לעומתן פרות חששניות יותר המעדיפות להימנע מקרבה. גם מנח הגב יכול לעזור לנו בזיהוי מוקדם של כאב. באופן נורמלי, פרה תציג מנח גב ישר. מנח גב קשתי או כמור מעט יכול להעיד על כאב ברגליים או בבטן. כאב ביותר מגפה אחת יכול להתבטא בהליכה זהירה מאוד ולאו דווקא בצליעה. כלומר ניתן לזהות דרגות צליעה שונות מצעדים קטנים וצליעה מינימלית עד לאי נשיאת משקל על הגפה. כדי לאמוד את חומרת הצליעה ניתן להיעזר בסקאלה בת 5 דרגות שכעת נציג בפניכם. בדרגה הראשונה נוכל לזהות פרה שאינה צולעת, הליכתה נורמלית וריתמית וגבה ישר בעת עמידה ובהליכה וראשה יציב. בדרגה השנייה נוכל לראות הליכה כמעט נורמלית, אורך הצעד עלול להיות לא שווה וקצר, אך אין עדות לצליעה. הגב ברוב המקרים יישמר ישר בעמידה וקשתי מעט בהליכה, בעוד הראש יישאר יציב. בדרגה השלישית נבחין בצעדים קצרים ורווח בין צעדים לא תקין ברגל אחת או יותר. ברוב המקרים הגב קשתי גם בהליכה וגם בעמידה, ראשה יציב ויהיה קשה להבחין איזו רגל היא הפגועה. בדרגה הרביעית נראה צליעה בבירור, וניתן לזהות את הרגל הפגועה. הגב יהיה קשתי בהליכה ובעמידה, ונבחין בנדנוד הראש מעלה ומטה. בדרגה החמישית והאחרונה, בנוסף לכל הסימנים שנראו בדרגה הרביעית, נראה גם חוסר רצון או יכולת מצד הפרה להניח משקל על הגפה הפגועה. רפתנים רבים אינם מודעים להשלכות הכלכליות הנגרמות עקב צליעה בבעלי חיים והשפעתה על פרודקטיביות ורווחיות רפת החלב שלהם.
בסקר שנעשה ברפתות חלב באנגליה, כ-90% מהרפתנים לא ייחסו חשיבות לצליעה כפקטור משמעותי בהקשר לבריאות הפרה ורווחיות הרפת, למרות שההימצאות הממוצעת של צליעה באותן רפתות היה כ-40%. ההשלכות הכלכליות עלולות לנבוע מהשפעות פיזיולוגיות, למשל כאב, המבוטא בצליעות חריפות בפרות חלב, עלול להוביל לירידה ביצרנות על ידי פגיעה בצריכת המזון, כלומר ירידה במספר הארוחות ביום או במשך האכילה. צריכת מזון נמוכה תביא לירידה בפוריות וביצרנות, כלומר תנובת החלב יורדת. בנוסף, ההשלכות הכלכליות עלולות לנבוע גם מטיפול רפואי, כלומר, ככל שגורם הכאב יזוהה מאוחר יותר, כך הטיפול הרפואי עלול להיות קשה וארוך יותר, וההוצאות הכלכליות תגדלנה. בנוסף, טיפול מוקדם יכול לעצור הגעה למצב של מחלה כרונית, שנמשכת הרבה יותר זמן וקשה הרבה יותר לטיפול. אז לסיכום, רפתן תזכור, פרה מפגינה סימנים מסוימים של כאב, אך הסימנים בעלי ערך רק אם אדם יכול לזהות אותם ולפעול על פיהם.